היי חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל לבידור ביוטיוב, והיום פגשנו את ברק שמיר בסט הצילומים ועשינו איתו את שאלון ההתאהבות שלנו, וגם אגב בוחבוט ההורסת חגיגה אתמול סוויץ 16 עם מלא סלאפס ועם החבר החדש. פתיח ומתחילים. היי צופים יקרים, וולקאם בק, והי גם לאנסיבי שלנו שהתגעגעתי אליה כמו לחיים עצמם, מה קורה? יואו, לחיים עצמם, איך אהבתי דוד, אבל חכה. מי ילביש אותך היום? לא הבנתי מה הבעיה בחליפת הנייבי שלי, יאללה, אבל עזבי שטויות. הבנתי שהבאת לנו פינת קרין שם ונוסטלגיה, אבל לפני הכל אנחנו חייבים להודיע לצופים שלנו שאנחנו מחלקים חופשה זוגית בבתומי שבגיאורגיה, מתנת ג'וני גט אקסייטד, וכל מה שאתם צריכים לעשות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ ולכתוב לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע, נכון? בדיוק, טוב, אז אני מוכן עכשיו לקצת הבחות מעברם של הסלפס, בואי נתחיל. טוב, אז ככה, חפרתי בקטעים מביכים וישנים שהסלפס היו מתים לשכוח מהם, בוא נראה אם תזהה את הנער המוצק מצד ימין שקופיקו חופר לו. אוקיי, אתה יכול לעבור. אני מת, זה אסף גורן. יפה, זה אכן אסף גורן בן ה-18 שמסתבר שלפני אח ולפני הקליפ עם ריטני, הוא השתתף בתפקיד אורח בלתי נשכח בקופיקו, אי שם ב-2009. אכן בלתי נשכח, תגידי אין מה עוד מצאת? אוקיי, אז אני הולכת להראות לך עכשיו משהו נדיר של סטפן לגר. למה גילית? רציתי לנחש, אין. לא, אין מצב שלא היית מזהה אותו, שים לב. אנחנו שרים על כאבי מחזור חולות. רגע, לא הבנתי, סטפן היה בלהקת בנים? לא, הוא פשוט השתתף בפרסומת שבמסגרתה הוא התחפש לחבר בלהקה, ככה לפני הפריצה והעצמות, החברים האחרים בלהקה נשארו די אנונימי, וחבל כי גם הם חתיכים, ואני בטוחה שגם אתה שמת לב לזה. לגמרי, זה מדהים, תגידי, אבל איפה מצאת את זה בכלל? הגזמת, דוד, אני לעולם לא חושפת מקורות. טוב, דוד, משיר אחד לאחר, בוא נראה אם תזהה את החמודה בקליפ הבא. זה? חבל דוד, כי היא חברה מאוד טובה שלי וחברה טובה מאוד של ישראל. מי זאת? וקוראים לה שירן סנדר. די, נו, איזה רוקיסטית, מה זה? איך לא זיהית את הגומות, הגזמת. תגידי, בת כמה היא הייתה שם? נראה לי שסביבות ה-23, הקליפ הזה שנקרא תני לי סימן יצא בשנת 2010, שזה שנתיים לפני שהיא דואקה לסדרת הילדים גליס, והתפרסמה. יו, אני עדיין בתפקיד אופי שהיא נתנה שם בקליפ, אבל את יכולה להמשיך. אוקיי, אז שים לב עכשיו, אני מביאה לך משהו ישן ברמות, מדובר בקטע זקן יותר ממך. שים לב. מקבצת אהבות, מתחמקת מניסים ואכזבות, שר ברחובות. נו, זיהית? את מדברת איתי על זיהוי? אנה, אני לא מבין מה רואות עיניי, תסבירי, תפרטי, תדברי. אוקיי, היום אתה חלש ביותר, דוד. הילד הקורא הזה שעושה חיקוי של ריטה הוא הקומיקאי, ניקי גולדשטיין, שהופיע ממש באחד הפרקים האחרונים של הכוכב הבא. יואו, נכון, זה אותו פרצוף, אני מת עליו. הוא כאן בן 13, וזה קטע משנת 91 מתוך התוכנית רואים שש, שהנחה ארז טל. די, נו, אלם שארז טל הנחה כבר אז משהו. ברור, זה ידוע, דוד, הגזמת. אבל עכשיו למישהו שאתה חייב לזהות, אתה מוכן? נו. מה זה הדבר הזה שאני רואה עכשיו, אן? נו באמת, מה, אתה לא מזהה את הכלי גבר שבחולצה הירוקה, דוד? ממש לא, במי מדובר? זה סטטיק. די, נו, סטטיק? כן, לפני החימצון, לפני הבלינג, לפני הלבנת שיניים. לפני הרבה דברים. באמת, הגזמת, רואים שזהו. האמת שאני די אוהבת אותו בלוק הטבעי, אבל... אן, נשמה, בואי תרפי, הבחור מאורס, ואת יודעת, בואי שנייה רגע תסביר לנו בכלל את השיר. טוב, אז ככה, זה שיר שיצא בדיוק לפני 8 שנים, שיתוף פעולה של לוקאט, שבטח זיהית, פלד, סטטיק, כמו שנהוג באי-פופ, בקיצור. בוא נשמעי, זה כאילו מדובר בבן אדם אחר לגמרי. איפה הסוויג של סטטיק? כבר בקליפ הבא. טוב, אן, תודה רבה לך על המון אוצרות שמצאת בצד האפל של האינטרנט היום. ועכשיו בואי נעבור לאייטם לגמרי שונה. ילדת הפלא אגם בוחבוט חגגה עם שהיא מולדת 16 במסיבה היסטרית עם ים של מפורסמים. וגם החבר החדש שלה הגיע, וכמובן שגם אנחנו היינו שם לחגוג איתה. בואו נראה. ורוטטת, יום הולדת 16 לאגם בוחבוט, היום זה היום. נכון, סוף סוף. איתנו ברעיון נמצא הבן זוג האורס שלך, מה קורה? מה נשמע? אתה כאילו ישר קופץ לתוך המים העמוקים, ואיך זה? בינתיים כיף לי, אני בצ'יל. מה, אתה בצ'יל, אבל עומדת לידך אחת הבחורות הכי מוצלחות בישראל. הכי מושלמות בישראל. יואו, אימא לה, אני לא רוצה פה לבבות, אני רוצה בלונים, אני רוצה זיקוקי דינור. איי, אתם מביכים אותי. איפה הכרתם? אבא שלי המנהל שלה. מתי פגשת את אגם פעם ראשונה? 7 שנים. אשכרה, ומתי הבנתם שזהו, שזה זה? לפני 50 שנה בערך, כזה פתאום התחלנו להתקרב, זה היה כזה ביחד. בוא ניישר קו, בית ספר למוזיקה, הבנים והבנות, מממיה, קיסריה, את בת 16 ואני בת 26 עוד מעט, ולא הספקתי
היום? יכולת לתת לי איזה טיפ? כל מה שעשיתי בחיים שלי זה אף פעם לא היה מתוכנן. כל דבר שקורה לי זה כי מישהו למעלה מכווין אותי וסולל לי את הדרך לדברים האלה, ואני באמת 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 מאושרת מאוד. אז גם את חוגגת היום יום הולדת 16, נכון. אבל יש לך פה כמה חברים סלבס שהם קצת יותר גדולים. נכון. אז אני הולכת עכשיו לעשות להם את שאלון העשיתי ולא עשיתי. סבבה. לראות מה הם הספיקו עד היום. יאללה. טוב, אז מה קורה? הוא כאילו נכבה על הכלים, מה קורה, ערב טוב. טוב, אז אתה כבר בן 16 וקצת, ואני רוצה לבדוק אותך מה הספקת עד היום לעשות או לא לעשות. האם אי פעם שיחקת את עצמך מדבר בטלפון כדי להתחמק ממישהו? אוי, כן. כל החיים. מה אתה משחק אותך? הוא היה בטלפון, והוא כאילו עשה שאימא שלו קוראת לו כדי לנתק לחבר שחפר. הוא עושה את זה לי כשאני... כן, זה מה שבאתי להגיד, אני פעמים עושה את זה בטלפון. אני אשרק אותה, עושה הקלטה קולית, כדי שהיא תחשוב שאני מדבר, שלא תשגיע אותי. יש לה ציק, ואני אשגיע אותו, אני יודע. היא רוצה לה שאני אביא לה גרביים, מקומה 3. האם אי פעם שיקרת, או סילפת קצת, בראיון לתקשורת? כן, ברור. אני מסלפת ביום-יום, שואלים אותי, מי החברים שלך? ואז את אומרת שאת חברה של כולם, ואף אחד לא חבר של אף אחד, אז מי שאומר שהוא חבר של כולם, משקר לה. האם אי פעם סיננת את אימוש? משתדל שלא, אבל קראת. ואת אגוש? גם. האם אי פעם נדלקתם על מורה, מפקדת? הייתי מאוהב המורה שלי בכיתה ג' כל החיים. איך קראו לה, בן? נאווה. היא יודעת את זה? לא. קראתי לה אימא גם בטעות. תקשיבו, טיילור דורכת עליי, היא גמרה לי את הרגל. כן, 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 כן. אמרת כן. לא, אני לא. יא, כן, רגע, שנייה. אני לא. מי זאת הייתה? זה היה מפקדת בעתירונות. היא אבדוק את זה אחר כך. לא, היא כבר מתה. האם אי פעם אכלת אוכל שנפל על הרצפה? כן, מודה. עדיין, חוק 3 שניות אוכל. אני גם שמעתי על חוק חד קרן. שעד שלא עובר חד קרן לא אוכלים. לא, אני לא מאמין בחוק הזה. כן, כזה קצת. זה כבר חוק מגזם. אני יותר טעים לי כשהוא על הרצפה. נו, די. נשבע לך, זה נותן לזה אפקט אסור כזה. מה זה היה? יש חוק 3 שניות, לא? יש גם חוק הירוק. כשזה לא הופך לירוק, אוכלים? ברור. ברור, כל החיים שלי אני אוכלת מהרצפה. האם אי פעם דפקתם רכב של מישהו אחר ולא השארתם פרטים? אני יכול לספר? מה? מתחת לבית שלה, כן, אני רוצה לספר. מתחת לבית שלה, שמי למעלה. אני אוהבת, אני אוהבת. יודעת, עשיתי כזה אחורה, והיא סתירה לי את המראה, אתה יודע, את בדיוק מתאפרת והכל. חסתי, וזה, נכנסתי למישהו במראה קצת, בצד של האוטו. עכשיו, יצאתי החוצה לראות, ואנשים מסתכלים עליי. הוצאתי דף. לא. אני כאילו, אני כותב. לא. כתבתי לו, שמע, אנשים מסתכלים, אני כותב. לא יכול להיות, אתה משקר. חברים, קאטלה אלמוג מקבל מכתב התראה לפני תביעה מהסוזוקי שהוא שפשף. האם אי פעם הקטע אחרי לילה סוער? מאמי, הקטי בבית האח הגדול אחרי לילה סוער. זה היה כאילו שדיר מול כל המדינה אחרי הרבה אלכוהול, הקטי על שיפרה. האם אי פעם ניצלת את הסלביות שלך לטובת הנחה? ברור, השבוע קיבלתי שפה שחינם באלעד. די. זה משודר? אוי, לא. לא, לא, בחיים לא. קניתי לנו גלידה הביתה ואמרו לי, שמעת רוצה את זה חינם ותתייגי, אמרתי סבבה. אז תום ארץ. גם כך אני אעלה את זה לאינסטגרם, אז אני אוסיף דיוג, מה רע? חינם זה אנחנו! האם אי פעם הצצתם על מישהו או על מישהי, אפילו ביניכם, אתם כבר מלא שנים ביחד, ממשתמש פיקטיבי? האמת שאין לי משתמש פיקטיבי. אם אני רוצה לראות משהו על האקס... אני גם in the face, אבל אם יש משהו שאני רוצה לראות על האקסיות של בן, אז זה מעמוד של טוי. ברור, אחרי כולם. אחרי כל מי שאפשר, האמת שפתחתי כבר איזה 3 והאינסטגרם מחקו לי אותם. פתחתי. ריגלתי. לא, לא, ריגלתי. גללת ומצאת. גללת ומצאת, ואתה יודע איך עשית את זה? מושלם. טוב, חברים, התחילו להוציא את הקינוחים, ולגמרי הגיע הזמן שאני אכנס לחגוג בפנים, אז אני מחזירה את השידור אליכם, לא אולפן. תודה רבה ומזל טוב לאגם, ועכשיו אנ זיוי, תעבירי אותנו לכתבה של אנ זיוי. יפה, אהבתי. טוב, בקיצור, יצאתי לפגוש את האקס של כולן, ברק שמיר, בצילומי קמפיין החורף שלו לרנואר, ועשיתי איתו את שאלון ההתאהבות שהיה. וואו, נשמע מבטיח, אנ. היה כיף לאללה האמת, טוב, בוא תראה בעצמך. טוב, חברים, אנחנו כאן בשעות המוקדמות של הבוקר. אני כאן עם הדוגמן ברק שמיר בצילומים של רנואר. ברק, בוקר טוב, מה קורה? בוקר טוב, מה עולה? ברק, אתה דוגמן בינלאומי בעלייה, סלב באינסטגרם. אנחנו רואים כל יום עשרות תמונות שלך וסטורי ועניינים, ואנחנו מרגישים בישראל בידור שאנחנו לא יודעים עליך מספיק. אני יודעים עליי מספיק. אבל... יודעים, אבל לא מספיק. עכשיו, בגלל זה אנחנו החלטנו לקחת שאלון קיים. יש לנו שאלון קיים, 30 שאלות ב3 דקות, שיגרמו לכם להתאהב בברק שמיר. מה אתה אומר? אתה מוכן?
אני מוכן. אם יכלת להזמין כל אדם, את מי היית מזמין לארוחת ערב? לברון ג'יימס. האם אתה אי פעם עושה חזרה לפני שיחת טלפון? עכשיו אתה מתקשר לאיזה איזה בחורה? לא. די, לברק, תספר לנו קצת ג'וס. אני בטבעי, מה? לו יכולת לחיות עד גיל 90 ולשמור על שכל או על גוף של בן 30 במשך 60 השנה האחרונות של חייך, באיזה מהם היית בוחר? בשכל. על מה בחייך אתה אסיר תודה? על זה שההורים שלי חינכו אותי, בצורה הכי מדהימה שיש. לו יכלת לשנות משהו אחד בדרך שבה גידלו אותך, מה היית משנה? שבחיים לא אמרו לי לא. מה ההישג הכי גדול בחייך? קמפיין לוורסאצ'ה עם ג'י ג'י חדיד. מה אתה הכי מעריך בחברות? אמון. מה הזיכרון הכי מטורף שלך? משהו שתמיד מרגש אותך שאתה חושב עליו. כשהייתי ילד שחקתי כדורסל, הייתי מבחורת ישראל, אז זה משהו שלוקח איתי תמיד. מה הזיכרון האיום ביותר שלך? שברתי את הרגל. טוב, יש לנו עוד ממש 10 שניות. מתי בכית בפעם האחרונה בפני מישהו אחר? וואו. לא, לא, אתה לא זוכר, אתה לא בוכה מול אנשים? לא. האמת שזה... אני אוהב כל הזמן חייך, לא לבכות. טוב, זה גבר, חברים. למרות שאני מבחינתי גבר גם יכול לבכות, זה בסדר. צודקת. ברק, תודה רבה, נגמר לנו הזמן, לצערי. שיהיה מלא בהצלחה בצילומים. אוהבים אותך מלא מלא מלא. ביי, יוש! איך יפה לי הג'קט, אה? דוד, תן איזה מחמאה. על, מי בכלל להסתכל עלייך ועל הג'קט כשברק יחף בפריים, לא הבנתי. טוב, אני אמת שאתה צודק משהו שלו שלו. טוב, אז אין, זה הכל היום, תודה לכם שצפיתם, ותודה רבה לך שהיית איתי כאן היום, את יודעת, נתראה בתוכנית הבאה. טוב, בינתיים אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. זה חשוב, אז תגידי ביי יוש. ביי יוש!